ברוכים הבאים לאריה לוין 1, יצירת מופת נדלנית בלב שכונת שיפר. חברים, התחלנו לשווק כאן דופלקס פנטהאוס מדהים בימים האחרונים. דופלקס פנטהאוס של 5 חדרים, כ-130 מטר, עם 4 מרפסות שמש מפנקות, מרפסת שמש סלון, מרפסת שמש גג מפנקת ו2 מרפסות שמש מחדרי השינה. יש לנו בנוסף 2 חנויות מקורות בטאבו, והמחיר הוא סופר אטרקטיבי. מה שלכם נשאר לעשות זה לחייג לנו כבר עכשיו ל-073-783-8915 ולתאם סיור בנכס המדהים והמפואר הזה. יאללה חברים, מחכים לכם כאן, להתראות.